פעם ביומיים, שלושה ככה, מדינת ישראל קוראת לנו להתייצב בקלפיות ולבחור כנסת שתחוקק עבורנו חוקים. אבל מסתבר שישנה מערכת חוקים אחרת, נפרדת לגמרי, שלא אנחנו ולא המחוקקים שבחרנו לוקחים חלק בעיצוב שלה. קוראים לה המשפט הבינלאומי, ומשום מה שופטי ישראל חושבים שלהם יש את הסמכות לכפות עלינו את המשפט הבינלאומי. כדי לנתח את הסוגיה הזו נמצא איתנו עורך הדין אסף דרעי, שלום. שלום. צריך לומר דוקטורנט בפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה. אתה כעת עובד על הדוקטורט, שוקד עליו, ויש בפיך מסקנה מאוד מאוד ברורה, המשפט הבינלאומי לא באמת מחייב. בוא נתחיל מהשאלה, באיזה מקום המשפט הבינלאומי באמת משפיע על חיינו? המשפט הבינלאומי משפיע על חיינו בהרבה נקודות שאנחנו לא כל כך מרגישים אותם ומודעים להם בחיי היומיום, אבל הן מאוד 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 קריטיות. צריך להסביר קודם כל קצת באופן מבני על המשפט הבינלאומי וממה הוא מורכב לטובת אנשים שלא עוסקים בנושא ביומיום. אז המשפט הבינלאומי קודם כל מורכב ממערכת של אמנות. אנשים שומעים וקוראים בעיתונים על אמנות, כמו למשל אמנת ג'נבה נניח, ויודעים באופן כללי ומורפל שזו אמנה שחתומות עליה מספר מדינות, וכביכול היא אמורה לחייב אותן לאחר מכן. אז פה צריך לשים איזושהי נקודה ולהגיד שבאמת מערכת של אמנות או אמנה שמדינה חתומה עליה אמורה לחייב אותה, אבל רק לאחר שאותה מדינה אישרה אותה ואישררה אותה, וגם חוקקה איזושהי חוקקה איזשהו חוק מקומי שאומר שהמערכת הזאת, המערכת האמנה הזאת אמורה לחייב במשפט הפנימי שלה. עכשיו בוא נחדד פה איזה נקודה, כי אנחנו רגילים לשמוע על אמנות פומפוזיות ומפוצצות, כמו שורת אמנות ג'נבה שעוסקות בדיני מלחמה, אבל זה לא נגמר שם, זה גם נוגע לדברים בנאליים. לדוגמה, העובדה שאם אנחנו נוסעים ברכב במדינה אחרת ואנחנו רואים תמרורים זהים, זה תוצאה של אמנה בינלאומית שנקראת אמנת וינה. אם אנחנו הולכת לנו לאיבוד המזוודה במטוס בטיסת קונקשן, אנחנו יכולים לתבוע כאן את החברה בישראל בזכות אמנת מונטריאול. אז האמנות לא עוסקות רק בזכויות אדם ובדיני מלחמה, אלא גם בנושאים בנאליים ויומיומיים שעוזרים לנו לחיות חיים תקינים. נכון, נכון, זה ממש מדויק. זה באמת נכון שרוב האמנות לא עוסקות בנושאים שנחשבים הרי גורל, אלא באמת בדברים הפשוטים יותר של החיים. למשל, בנוסף לדברים שציינת, יש אמנות שעוסקות בנושאים של דואר, יש אמנות שעוסקות בנושא של בוררות בינלאומית. אינטרנט, כמובן. למשל, כן. אם נניח הייתה לך בוררות עם חברה זרה שהתקיימה בחול, ואתה רוצה לאכוף את פסק הבוררות כאן בישראל, אז גם הדברים האלה מוסדרים באמנות בינלאומיות, וכל הדברים האלה הם טובים ויפים ונועדו לעשות סדר בעולם שהוא באמת עולם גלובלי במידה רבה. אז מה שעשינו עכשיו, הערנו את הזרקור לבסיס, שלגביו אין הרבה מאוד מחלוקות ציבוריות, גם לא בבתי המשפט. כאשר יש אמנה בתוקף, בית המשפט מיישם אותה, כאשר לא, הוא פשוט לא מיישם אותה. מה קורה כאשר אנחנו מגיעים לסוגיה הרת הגורל ביותר בחברה הישראלית, הסכסוך הישראלי-ערבי? אז בסוגיה הזו באמת צריך להפריד קודם כל בין אותן האמנות, שחלקן באמת חלות בגלל שהן חלות, מפני שהן חלות על כולם, כמו למשל אמנות שקשורות לדיני המלחמה. אם אתה יוצא למלחמה נגד מדינה אחרת, אז כמובן יש אמנות שחלות, כמו למשל אמנת ג'נבה שאומרת איך מותר להילחם ואיך אסור להילחם, ואם נניח תפסת שבוי של מדינה זרה, איך אתה יכול להתייחס אליו ואיך אתה לא יכול להתייחס אליו. ויש גם, בנוסף לאמנות, יש דברים שהם חלק ממה שנקרא המשפט הבינלאומי המנהגי, שזה דברים שהם לא כתובים באמנות, אבל גם אם לא חתמת על זה וזה לא באמנה, אתה חייב לכבד את זה, מפני שזה הנוהג המחייב את כלל המדינות. הבעיה מתחילה כשבאמת בתי המשפט נכנסים, ואנחנו רואים את בית המשפט העליון הישראלי עושה את זה לצערנו הרבה מאוד פעמים, והולך ולוקח דינים שהם דינים שיכול להיות שחלים בסיטואציות מסוימות במשפט הבינלאומי, אבל הוא נותן להם פרשנות שהיא לא תמיד פרשנות נכונה, היא לא תמיד עולה בקנה אחד עם הדין הבינלאומי כפי שהוא, והרבה פעמים היא מטילה מגבלות שהן מגבלות, נקרא להם אפילו מגבלות לא ריאליות, על האופן שבו ישראל מנהלת למשל את המאבק שלה בארגוני הטרור. בוא נתחיל מהנושא הכבד ביותר, המילה כיבוש. יש לה משמעות משפטית. בוודאי, כיבוש זה דבר שהוא קיים ומוכר בדין הבינלאומי. הבעיה היא שאנשים, בעיקר בעלי עניין, בוא נקרא לזה יותר מהקשת, מהצד השמאלי של המפה, שמחזיקים מעצמם, ולפעמים הם אכן כאלה, מומחים למשפט בינלאומי, מטעינים את המילה הזו, שהיא מונח טכני, משפטי, במשמעויות פוליטיות שהם היו רוצים לייחס לה. למשל, המילה כיבוש היא באמת דוגמה טובה לזה. כיבוש זה מונח טכני ניטרלי, כל פעם שמדינה משתלטת על שטח במלחמה,
בין אם הוא שטח ששייך למדינה אחרת, בין אם הוא שטח שלא שייך למדינה אחרת, והוא במעמד כזה או אחר, זה נקרא כיבוש, וזה אומר שצריך להנהיג בו כללים כאלה ואחרים. זה מונח טכני לחלוטין. יהודה ושומרון שוחררו במלחמת ששת הימים, זה שטח כבוש. יהודה ושומרון ששוחררו באמת במלחמת ששת הימים, הם שטח כבוש במובן זה שקיים לגביהם סכסוך פעיל, והם נתפסו במלחמה. מה לעשות? לא נתנו לנו אותם מרצונם החופשי, והם נתפסו במלחמה. העניין הוא, ופה הטעות, שמייחסים למונח שטח כבוש כאילו זה שטח פלסטיני כביכול, כאשר אין לזה שחר. תסביר את הניואנס הזה, מה ההבדל בין סתם שטח כבוש לבין שטח פלסטיני כבוש? אם זה היה שטח שהייתה לפני כן התקיימה בו מדינת שנקראת פלסטין, ובאה מדינת ישראל וכובשת אותו ממנה במלחמה, היית יכול לומר, והיית צודק לומר, שזה שטח שהוא שטח פלסטיני, שהוא שטח בבעלות פלסטינית, מוחזק באופן זמני על ידי מדינת ישראל, ובסופו של דבר צריך יהיה להחזיר אותו לבעליו החוקיים. בין 1948 ל-1967 השטח הזה היה כבוש על ידי ממלכת ירדן. אז למה אי אפשר לומר שאנחנו כבשנו אותו מירדן? כיוון שירדן לא הייתה מה שנקרא ריבון חוקי בשטח הזה. ירדן, אליבא דכולי עלמא, ירדן מעולם לא הייתה הבעלים החוקיים של השטח, אגב, גם לפי עמדת ירדן. זולת בריטניה. ירדן הכילה ריבונות, ורק בריטניה הכירה בכך. ירדן התיימרה להכיל ריבונות. העניין הוא שהכיבוש הירדני הוא היה הכי בלתי חוקי שיכול להיות, כיוון שהוא היה תוצאה של מלחמת מתקפה. הרי מה שקרה פה בשנת 48 זה שהוכרזה מדינת ישראל והוקמה, באו צבאות הערב ביניהם הצבא הירדני, וכבשו והתקיפו את מדינת ישראל, שזה אקט לא חוקי, כיוון שלפי המשפט הבינלאומי אסור למדינה אחת להתקיף מדינה אחרת. אז הם התקיפו את מדינת ישראל, כבשו שטח, מה שנקרא היום מזרח ירושלים ויהודה ושומרון, ואת השטח הזה לקחו לבעלותם באופן חד צדדי, באקט שאף אחד לא הכיר בחוקיותו, זה מעולם לא היה אקט, זה מעולם לא היה שטח ירדני. ובשנת 1967, לשמחתנו הרבה, הגיע הצבא הישראלי ושחרר את השטחים האלה מאותו כובש בלתי חוקי שנקרא ירדן. עכשיו, מעולם לא הייתה פה ריבונות פלסטינית, כי אין ולא הייתה מדינת פלסטין. לכן כיבוש זה לא מונח משפטי במשפט הבינלאומי שמכריע בעניין בעלות. כן. בעניין בעלות קיימת מחלוקת, שבה, מחלוקת לגיטימית אגב, שבה מדינת ישראל באה ואומרת, השטח הזה צריך להיות בסופו של דבר שלנו. באים הערבים הפלסטינים ובאים ואומרים, השטח הזה צריך להיות שלנו. מותר להם לטעון את הטענה הזו, אבל אין שום שחר לניסיון להעניק לצביון משפטי, כאילו יש איזשהו כלל אובייקטיבי במשפט הבינלאומי שאומר שהפלסטינים צודקים והישראלים טועים. זה פשוט לא נכון. ואף על פי כן, מה עושה בית המשפט שלנו עם המונח המשפטי הזה, כיבוש? בית המשפט שלנו, בהרבה מאוד מקרים, מטעין את המונח הזה במשמעות שהיא משמעות שגויה. אתה יכול לראות את זה, למשל, בפסק דין המפורסם של בית המשפט העליון בפרשת הסיכולים הממוקדים. בא הצבא הישראלי ואומר, יש לי פה ארגוני טרור שאני נלחם נגדם, ובין היתר אני צריך לחסל את ראשיהם או את מפקדיהם החמושים. בא בית המשפט העליון ואומר, מאחר ומדובר פה בשטח כבוש, אזי אנחנו צריכים להחליט האם אותם חברי ארגונים, חמאס, ג'יהאד איסלאמי וכולי, מה המעמד שלהם במשפט הבינלאומי. בא בית המשפט העליון ואומר, החבר'ה האלה הם אזרחים לצורך העניין מבחינת המשפט הבינלאומי, ועל כן לצבא הגנה לישראל אסור להתנקש בחייהם, אלא אם כן הם לוקחים חלק פעיל במלחמה, ובאותו רגע שהם לוקחים חלק פעיל במלחמה. דהיינו, אתה רוצה להתנקש בשייח אחמד יסין, אתה צריך לתפוס אותו עם קלצ'ניקוב בדרך לפיגוע או עכשיו, יש פה נקודה מעניינת. אז אמרנו דוגמה אחת, למרות שהמונח כיבוש לא חל על יהודה ושומרון מבחינה משפטית, בית המשפט מתנדב להשתמש בו כדי להעניק הגנה לבחירי המחבלים שמועמדים לחיסול, אבל נוקט גישה הפוכה עם אותה תוצאה בסוגיה אחרת, היא האסירים הביטחוניים. כולנו מכירים את המנגינה הזאת על כך שהאסירים הביטחוניים בישראל נהנים מזכויות יתר, בוודאי זכויות יתר שעולות על האסירים הפליליים, הרגילים שאינם מחבלים וכלואים בבתי כלא בישראל. הסיבה לכך, גם היא אמנה בינלאומית, אתה יכול להגיד על כך כמה מילים לפני שנערוך את ההשוואה למחבלים שלא מחסלים אותה? כן, בהחלט. הבעיה עם היחס של מדינת ישראל
לאותם מחבלים חמושים שמבצעים פיגועים בישראל, היא שהיחס הזה הוא יחס היברידי. לוקחים קצת מדיני המלחמה של כביכול שבויי מלחמה, mm-hmm. על אף שהם על פניו לא זכאים למעמד הזה, כיוון שהם לא חיילים בצבא זר ואינם לובשים מדים, והם לא מקיימים ומתיימרים לקיים מדיני המלחמה, אז לוקחים חלק מזה ונותנים להם קצת ליהנות מזה, ולוקחים חלק מהמשפט הפלילי וההגנות ההומניות שהוא נותן, בצדק אגב, לאסירים פליליים, נותנים להם ליהנות גם מזה. אתן לך דוגמה אחת. נניח שהם היו נחשבים רק שבויי מלחמה. מה זה שבוי מלחמה? מתי הוא משתחרר שבוי מלחמה? או בעסקת חילופי שבויים, או כשנגמרת המלחמה. שפה עוד חזון למועד, אנחנו לא יודעים מתי תיגמר המלחמה שלנו. הסכסוך הישראלי ערבי. דהיינו, מחבל שנתפס, למשל, על פיגוע שלא הצליח, ומקבל נניח 10 שנים בכלא, קוצבים את זמנו בכלא ל-10 שנים, בעוד שאם הוא היה רק שבוי מלחמה, לא היו קוצבים את זמנו. לא היו קוצבים את זמנו. אגב, וזה אמצעי, למה המצב הזה קיים? כדי להפעיל לחץ על המדינה ששלחה את אותם לוחמים שנתפסו ויושבים בשבי, להפעיל לחץ על ההנהגה שלהם, לשים סוף למלחמה, מה שלא קיים בכלל בחברה הפלסטינית, בין השאר, נכון. משום שהאסירים הללו חוזרים הביתה. אז מה היה לו? בהחלט נכון. היה... וגם, כן. עוד, אני אוסיף לך עוד, גם, לא רק להפעיל עליה לחץ, גם מסיבה אובייקטיבית. יש לך פה בן אדם שמחזיק מעצמו לוחם, נכון? והוא נלחם בשירות האויב. אני רוצה להחזיק אותו מנוטרל כל עוד המלחמה נמשכת. למה שאני אחזיר אותו לצד השני שיחזור להילחם בי? אז באה מערכת המשפט שלנו, ומצד אחד אומרת לאסירים הביטחוניים, אתם אזרחים לצורך קציבת העונש, אבל שבויי מלחמה לצורך מונחים כמו דובר של כלא, זכויות לימוד, זכויות בקנטינה, שיש הבדל ביניו לזכויות האזרחים, אז כאן הם לוחמים, כאשר רוצים לחסל את רבי המחבלים, פתאום הם נהנים מהגנה של אזרחים, זאת היפה ויפה שנוקט את מדינת ישראל בסוגיה הזאת. טוב, תראה, המשפט הבינלאומי הוא תחום מרתק, הוא חיוני עבור כל מדינה, בפרט מדינה כמו שלנו שנמצאת בלוחמה פעילה, ואנחנו מודים לך שבאת ושיתפת אותנו במידעים החשובים הללו, אסף דרעי, דוקטורנט באוניברסיטת חיפה. תודה רבה. ולכם, צופות וצופים, אנחנו נגיד שאתם מוזמנים להצטרף אלינו לתכנים נוספים בעמוד היוטיוב ובאתר האינטרנט שלנו. עד אז להתראות.